מהיום שאתה מביא איציק זוארץ, מחבלים שמתקרבים מאות מטרים בלבד מהגדר, זה קורה בצפון הרצועה. נכון מיכל, תיעוד מטריד מאוד שמתרחש היום ממש מול נתיב העשרה, הנה עכשיו אתם יכולים לראות אותו, זה קורה בהריסות של מגורי הקצינים של חמאס בבית להיה, ממש מול היישוב נתיב העשרה, תקרית אש, שם חילופי אש בין צה"ל למחבלים. בסופו של דבר חוליית המחבלים הזאת שמנתה חמישה, שניים מחוסלים על ידי לוחמי שריון, אבל שלושה מחבלים מצליחים להימלט לתוך עומק הרצועה. תראו את התיעוד הזה שמצולם ממצלמות אבטחה בעוטף עזה, ככה קרוב מצליחים להגיע המחבלים, כאשר אנחנו ביום ה-115 למלחמה. זה עדיין קורה כמעט מאות מטרים מיישוב, וברקע האירוע הדרמטי הזה, מיכל, וברקע גם המטח שנורה לאזור מרכז הארץ, הודעה שיוצאת ממשרד ראש הממשלה, הודעה די לקונית שאי אפשר ללמוד ממנה הרבה, ונכתב בכך, נרשמה התקדמות משמעותית בהיערכות לחזרת תושבי הדרום לבתיהם, ונעשות התאמות אחרונות להתקדמות בנושא. הדיון, מיכל, שבסופו יוצאת ההודעה הזאת, נערך ללא ראשי הרשויות, לפי מה שאני מבין, לא ברור להם בכלל מהי ההתקדמות הזאת. נאמר שהתוכנית כרגע היא להחזיר את היישובים שנמצאים 4-7 קילומטרים כבר בעוד חודש, בסוף חודש הבא, בסוף חודש פברואר. יכול להיות שההתקדמות שעליה מדבר ראש הממשלה היא מתווה שבו יתאפשר לתושבים להישאר יותר זמן בבתי המלון, כרגע הם יכולים להישאר רק עוד חודש. וזה מה שאומר לי מיכל, אחד מתושבי נתיב העשרה, גם בהמשך להודעת ראש הממשלה, גם במושב, לא יכול להיות שמגיעים מחבלים לצפון הרצועה 500 מטרים בלבד מנתיב העשרה. איפה מרחב החיץ שמערכת הביטחון מדברת עליה? איך מצפים שנחזור ליישובים כך?